הרבה פעמים בחיינו שאנחנו מתלבטים בנושא מסוים ומנסים להבין ימינה או שמאלה, אחורה או קדימה, לעשות או לא לעשות, ואם לעשות האם עכשיו או יותר מאוחר. לבטים ולבטים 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 מלבטים שונים, עד שאנחנו מגיעים לאיזושהי החלטה. אבל גם כשאנחנו מגיעים להחלטה, ההחלטה היא מה שנקרא במצב של ברירת מחדל. טוב, יאללה, איך קוראים לזה? יאללה, בוא נעשה ככה. זה לא משהו שאתה באמת הגעת להבנה. החוכמה של האדם צריכה להיות, והחוכמה מאין תימצא. איך אומר הפסוק? איפה יכולה להימצא חוכמה מאין? כשהאדם מוענה ושפל, הוא לא סומך על בינתו ואל בינתך אל תשען, הוא סומך על הקדוש ברוך הוא ומתפלל שהשם יתקן אותו ותקננו בעצה טובה מלפניך. אתה העצה יכולה להיות טובה כשזה מלפניך, שזה סייעתא דשמיא. החלטה עצמית של האדם ממנה סייעתא דשמיא שווה לפח, לא שווה כלום. ועל זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא. כל אחד צריך לדעת שצריך תפילה. תפילה על החלטה. אנחנו לפעמים מחסים למצוא את כל העולם שיעזור לנו ושורכים את היותו אחד, יחיד ומיוחד. הוא העוזר, הוא הסומך, הוא המייעץ, הוא המתקן את האדם והעצה טובה מלפניו יתברך. ואת זה אסור לנו לשכוח. והחומר האחור שלנו ודאי משכיח את הדברים הללו. ודאי היצר הרע לא ייתן לך לחשוב מזה. אני אנסה לתת לך כל מיני עצות החיתופל של זה והה והדה, ואתה לא מגיע לישורת. צריכים לראות משהו בפרשת השבוע האחרונה של יעקב אבינו. כתוב כשיעקב אבינו בירך את מנשה ואת אפרים, אז הוא שם את הידיים שלו על ראש מנשה ואפרים. אבל מי היה הבכור? מנשה, ואפרים הוא הצעיר. ומה עשה יעקב? סיכל את ידיו, יד ימין שם על ראש אפרים, יד שמאל, ויד ימין שם על ראש מנשה. יד ראש אפרים, בראש השמאל שם על ראש מנשה. מוזר מאוד. מה אתה שם את היד ימין שלך על, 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 הצע, על הצע, הצעיר, ואתה בטבילו על הבכור, אתה שם יד שמאל, סיכל את ידיו, יעקב אבינו עושה ככה. מי יברך ככה? מה זה? מה זה, ראיתם פעם בן אדם יברך ככה? לא יודע, אני יברך ככה, יוסף בכוונה ימיד אותם בצדר הנכון, אבא שלא עושה. פלא פלאות. יעקב אבינו מברך אותם. ויוסף מנסה לקחת את הידיים של אבא שלו, אני אקרא לכם את הלשון שלה, של הפסוק. אני אקרא לכם את הלשון הפסוק, ככה. ויקח יוסף את שניהם, וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותם מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. הוא מנסה להזיז את הידיים של יעקב. ואומר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. וימאן אביו ויאמר, ידעתי בני ידעתי. גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. וברכם ביום ההוא לאמור, יברך יברך ישראל לאמור, שמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. שימו לב מה זה יעקב אבינו. הוא שם את הידיים ככה, יוסף מנסה להזיז. מה אומר המדרש? אומר לו יעקב ליוסף, תגיד לי, עכשיו יוסף, יעקב נמצא פה לפני מיטה, זה לפני מותו, הוא חלש. בן אדם זקן, בגיל 147 שנה, ולפני המוות שלו, כבר חולה. איזה כוח יש לו? אתה עושה ככה, אתה מזיז את היד. אומר המדרש, יוסף מנסה, כוח של יוסף, לא מצליח להזיז. אומר לו יעקב ליוסף, תגיד לי, הידיים האלה שהחזיקו את השערים של העיר וכל הגיבורים ניסו להזיז את השערים, לא הצליחו, אתה מנסה להזיז אותם? מאיפה באת? מה יוסף? מה יעקב בא להגיד ליוסף? שמע, אבא שלך הוא בריון. אתה יכול להזיז את הידיים של אבא שלך? זה הכוונה? אה, ודאי שלא.
יעקב אבינו רוצה לגלות ליוסף סוד. תראה, אני יעקב, לי קוראים יעקב, והשם שלי יעקב, המבט שלי תמיד הוא אל העקב, אל הסוף. אני מסתכל תמיד סוף מעשה במחשבה תחילה, אני רואה כבר את הסוף. ואם אני החלטתי החלטה, תדע לך שזה עבר את כל הביקורות בתוך המוח שלי, וההחלטה היא ברורה, ואף דבר בעולם לא יזיז אותי מאותה החלטה. למה? כי יש לי סייעתא דשמיא. האלוהים הרואה אותי מעודי ועד הנה. יעקב אבינו כל הזמן חי, ישראל ישר אלו, כל הזמן מחובר לבורא. אין פעולה בחיים שלו שהוא עושה, שזה בלי תפילה. שזה בלי חיבור לקדוש ברוך הוא. כל הזמן. כל ימיו של יעקב אבינו זה היה דיבור עם השם, וזה היה חיבור לקדוש ברוך הוא, וזה היה תפילה לקדוש ברוך הוא, שיצליח אותו במעשה שהוא הולך לעשות. הוא לא עושה שום פעולה בלי להתפלל לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים? אנשים לא מבינים שתפילה זה דבר ענק. קירום זולות לבני אדם. הגמרא אומרת על הפסוק במסכת ברכות, קירום זולות לבני אדם. דוד המלך אומר בתהילים, קירום זולות לבני אדם. שואלים חז"ל, מה זה המילים האלה, קירום זולות? אומרת הגמרא, מה זה קירום? דברים העומדים ברומו של העולם. מה זה זולות? ובני אדם מזלזלים בהם. הדברים האלה שעומדים ברומו של עולם, אז מי זה? זאת אומרת, מה נהיו? מי זה תפילה? תפילה זה דבר שעומד ברומו של עולם, זה המפתח. מאסטר. מפתח מאסטר שפותח כל דלת? לא, זה לא מפתח שפותח דלת אחת. כל הדלתות הוא פותח, והיצר הרב מנסה להעלים ממך את הכוח הזה. רבותיי, אם היינו משתמשים מהפה שלנו, היינו פרקים את כל העולם. לא היה משהו שהיה עומד בדרכנו. אבל היצר הרע יודע שאם נדע את הסוד הזה, הלך עליו. אז מה הוא עושה? היינו מצחים את היצר הרע ככה. אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו לנו יכולות, תפילה, נצח אותו. היינו מצחים את האויבים. היינו מצליחים ביבול, בפרנסה, בביטחון, ברפואה, במה שאתה מדמיין, בראש שלך היינו מצליחים. תפילה, דבר מחויב במציאות. עצם העובדה שאתה מתפלל, יש סייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא שומע אותך, ישמעאל ויענם. יש סייעתא דשמיא. בראש ברוך שומע שאתה פונה אליו, ואתה לא מאמין בכוח שלך, יש סייעתא דשמיא. היה אחד מגדולי האדמו"רים, ראו אותו פעם אחת, התלמידים שלו רואים אותו שהוא דופק מסמר בקיר, היה צריך לדפוק איזה מסמר בבית, אז הוא רואה אותו מחזיק את הפטיש ומסמר את המסמר ביד. אבל הוא הרב, מחילה, אבל לא שמעתי שיש ברכה על מסמר. ברוך אתה, השם יכולה לתקוע מסמר בקיר? מה אמרת? אמר לו, לא, אני מתפלל שבעזרת השם השם יעזור, שאני צריך לתקוע מסמר בקיר. אמר לו, גם על זה מתפללים? אמר לו, בטח. על כל דבר צריך להתפלל, גם במסמר בקיר. למה? לפעמים אתה בא לדפוק במסמר ואתה דופק באצבע. אתה מכיר את זה? איזה כואב זה, אה? מתפלל. יש לתפילה שתי היבטים. היבט אחד, קודם כל, שבאמת ילך סייעתא דשמיא. ההיבט שני, תמיד אתה תזכור שלא אתה עושה. גם אחרי שהצלחת, מה תגיד? אתה לא תגיד אני הצלחתי. שם שמע בקולי. ברחת מכוחי ועוצם ידי. הבנתם את זה? זאת אומרת, אני צריך לדעת שאני מסור בידיו של הקדוש ברוך הוא לגמרי. אשליך על אדוני יאהבך והוא יכלכלך. זרוק את כל כולך על הידיים של הקדוש ברוך הוא. ואז אתה מרוויח שכל הדברים כולם, השם מנהל לך אותם. על מי מנוחות ינהלני. אם הוא מנהל אותך, זה מי מנוחות. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא זה שמנהל אותך, זה לא האלוקים הרועה אותי מעודי עד הנה. רועה, רועה, כמו רועה שרועה את העדר. אז זה לא על מי מנוחות ינהלני, זה בר מינן מגיע בדרכים אחרות, לא כל כך מנוחות. אלא הנחות, בר מינן. לכן צריך להתפלל. ויעקב אבינו, אחרי שכבר אצלו התפילה הייתה בכל כוח, וההחלטה הייתה החלטה ברורה, כי יש לו סייעתא דשמיא, שום רוח שבעולם לא תזיז את הידיים שלו אחרי שהוא החליט שכך צריך להיות. ידעתי בני, ידעתי. אתה חושב שאני לא עשיתי חשבון? מה נראה לך, שאני בולבן? חשבת שאבא שלך אולי לפני מותו השתגע? לא! הכל אצלי זה דיוק. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כדי להחליט החלטות בחיים צריך תפילה. לא משנה אם זו החלטה קטנה, לא משנה אם זו החלטה גדולה. צריך תפילה, צריך ייעוץ נכון והכוונה נכונה.
לא בכל עצה, רבותיי, שרוצים להתייעץ, מתייעצים עם כל העולם. אחד החורבנות הכי גדולות של האדם, מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה זה, משאל עם? מה זה הקשקוש הזה? מה אתה מרבב את כל העולם, מרבב את צריכת הדעת? עשה לך רב, הסתלק מן הספק. מה זה? עשה לך רבנים? לא. הוא יגיד כך, הוא יגיד כך. אחד. בזה זה נגמר. מה הוא אמר? טק. יש בזה סייעתא דשמיא. בגלל שהתחלת להתערבב, זה מראה שאתה לא מאמין. ואתה עדיין מסופק. מה יהיה בסוף? זה אמר כך, התבלבלת עוד יותר מה שהייתם בולבל בהתחלה. אז מה עשית? ככה לא עובדים. באותיי צריכים לדעת שכל הזמן אדם צריך להיות עם תפילה, עם עיניים למעלה, וגם בד בבד עם זה לעשות ההשתדלות הגשמית שלו, זה נכון, להתייעץ, אבל לא להשתגע. יש השתדלות ויש השתגעות. עשית את ההשתדלות, פללת, צא לדרך עם החלטה ברורה ונחושה, שזה מה שצריך לעשות וזה מה שאני עושה. אם אתה תהיה מסופק, זה גימטריה ספק וגימטריה עמלק. תעשו אותו חשבון. כמה זה ספק? סמך זה 60, פי זה 80 ביחד, יהיה כמה? 140, ועוד קוף 240. כמה זה עמלק? עין ומם ביחד כמה זה? 110. ועוד למד? 140, ועוד קוף? 240. עמלק, ספק, אותו גימטריה, 240 שניהם. עמלק זה גימטריה ספק, ספק זה עמלק. עמלק ערכה בדרך, הוא חיסך ספקות בלב. מי אמר? אולי זה לא נכון, ואולי זה כן. אז מה ייגמר? אתם יודעים, אני אומר לכם, אתם יודעים כמה אנשים שאני מכיר, שבאו, שאני אעשה להם חופה, אללה, בוטום של החופה אומר לי, הרב, אני עדיין לא בטוח שזה זה. אללה, אתה מתחתן עם ימאבול. הזמין אולם, הזמין זה, אללה, ככה ספק. שוקעה, תגיד לי. מה, אתה נורמלי? מה זה? אם היית מתפלל, על זאת תתפלל כל חסיד אליך לעת מצו. אומרת, הגמרא מסכת ברכות, מה זה לעת מצו? לעת מצו זו אישה, שנאמר מצא אישה, מצא טוב ויפק רצון מאדוני. תתפלל שתזכה לאישה המתאימה, הנכונה. לא תתפלל השם, השם תן לי אותה. טיפש. מי אמר לך שהאישה הזאת טובה בשבילך? אולי תתפלל שהוא ייתן לך אותה וזה הנזק הכי גדול שיכול לקרות לך בחיים שלך? אבל אני מת עליה. יכול להיות שאתה באמת תמות עליה. מה אתה רוצה למות? מה אתה עושה? מה החלטת? לפי מה? לפי העיניים או לפי האף? לפי השערות או לפי המה? מה החלטת? מה, הסתכלת חיצוניות? אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב? מי אמר לך שהיא טובה בשבילך? סתם, אדם אף פעם לא התפלל על הדבר הספציפי, תן לי את זה. מי אמר לך שזה טוב בשבילך? הרבונו של העולם, אם היא טובה בשבילי, תן לי, ואם לא, כמה שיותר מהר שחרר אותה ממני, תן אותה למי שהיא מתאימה בדיוק. אני לא רוצה משהו שלא מתאים לי. בונו שלם, הבית הזה, אם הוא טוב לי, תן לי אותו. לא, קח אותו, תביא לי את מה שמתאים לי. הרכב הזה טוב לי, תן לי אותו. בונו שלם, הרב, תברך אותי שאני אצליח בטסט. פעם מישהו בא אל הדבר, אמרתי לו, יהי רצון, שאם זה טוב שלך תצליח, ואינשאללה אם לא, שלא תצליח בחיים. הרב, אתה מקלל אותי, חבל באתי אליך. אני אומר, אצלך בחר הכי טובה, משוגע. יש אחד הוציא טסט, מבסוט, אותו יום נכנס בקיר מת. נו מה, הצאתי טסט. הוא הוציא עוד טסט גם, קיבל גם אישור לחלקה גם. משוגעת? מה? הוא מתעצבן, למה אמרתי לו? הרב, לך שנקנה אוטו. אינשאללה, אם טוב לך אוטו, שתקבל אוטו. ואם לא, ברוך השם, תשתער פה שלא תקבל אוטו שחור אחר כך. מה אתה רוצה? למות? מה אתה מבקש? אנשים חושבים שמכריחים את הקדוש ברוך הוא. אדם יציק, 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 יבקש, יתנו לו. אבל זה לרועץ. צריך אדם לדעת, לפעמים שאתה מתפלל, גם אחד הקטעים. הרב, אתה יודע למה אני לא מתפלל? או, או, או. למה אתה לא מתפלל? וואלה, הוא לא עונה לי. יא, אולי הוא בממתינה. משוגע לגמרי. מה זה הוא לא עונה לך? הוא עונה לך. התשובה קיבלת. אתה יודע מה הוא ענה לך? לא! לא זה תשובה או לא תשובה? גם לא זה תשובה. היה... איך קראו לו? איך קראו זה שנהרג בצומת של יהוד? איך קראו לו? זה שהיה... שחטפו אותו. גלעד שליט. נחשון וקסמן, עליו ושלום, השם יקום דמו. אז הוא, אחרי ש... שאתם, אני לא יודע אם אתם, זה היה לפני המון שנים, זה יותר מ-20 שנה. בדרך כלל רובכם לא זוכרים את המציאות, אבל באותה תקופה, כל עם ישראל התאחדו והתאגדו והתפללו בכותל וכו', ואיזה... היה בכותל באותו זמן יותר מ-100 אלף איש שהתפללו להצלחה ושיחזור הביתה.
ולאחר מכן בשבת זה היה, הצבא עשה איזה מבצע להוציא אותו מידיים של המחבלים, והם קלטו שהם הגיעו והם הרגו אותו, שמיקום דמו, ימח שמה ויאבד זכרם. אז התקשורת כמובן, ססה, שמחה, הנה הדתיים התפללו, 100,000 איש, ווואלה, לא קרה כלום. אז הביאו את אבא של נחשון וקסמן, שהוא יהודי ירא שמיים, איזה אמונה יוקדת. שואלת אותו הכתבת, הנה, היא מראה לו את התמונה שכולם בכותל. הנה, התפללתם לשם, והוא לא ענה לך. הוא אומר לו, בטח שהוא ענה. אמר לו, מה הוא ענה? הוא לא ענה. אמר לו, הוא ענה, הוא אמר לו. אמר לה, גם לא, זו תשובה. לאבא מותר להגיד לא. היא כמעט מתה. אמר לה, אני מקבל את זה באהבה גמורה. אני מגיש בקשה. מה, אני מחייב את הקדוש ברוך הוא? אנשים חושבים, אני פללתי, הוא חייב לענות לי. תגיד לי, מי אתה בכלל? אתה תתפלל כי אתה צריך להתפלל. מה שיקרה, זה כבר עוד עניין בפני עצמו. אתה לא כך שחלכת לקדוש ברוך הוא, אני מכריח אותך. מי אתה בכלל? אתה מבקש. והקדוש ברוך הוא יבחן אם זה טוב לך או לא. אם זה טוב לך, תקבל, ואם לא, הוא יגיד לך, איבני, לא. למה? האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. אתה חושב שאתה מבין מה טוב לך. אני יודע מה טוב לך. ילד מבקש מאבא שלו, אבא, אני רוצה סוכריה. עכשיו אבא יודע שבן הילד הזה כל הפה שלו חורים. נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע. לא. אבא אכזרי. הוא אכזרי? זה אבא חכם? מה אני אתן לך סוכריה, אתה משוגע? אבא יודע שלבן שלו יש מחלה בר מינן צליאק. אסור לו לאכול כל דבר שקשור לגלוטן. אבא, אני רוצה את זה. לא, אבא אכזרי. הוא יודע שאם אתה תאכל את זה, אתה תמות. לא, אני לא מבין. הילד לא מבין. הילד מבין מה זה צליאק, מליאק, הוא יודע מה זה. הוא יודע כלום, הוא ילד. אנחנו ילדים. כי נער ישראל ואוהביו, כך ישראל ישראל נקראים, נער, ילדים. כל אחד חושב שהוא מבין את העולם, והוא יודע מה טוב לו. ואני אומר לך, בדוק, בדוק. כל אחד נהיה לי בדוק. כולם למדו מילה. בדוק, אחי. מה בדוק? איפה? מי בדק? בורא עולם לא נותן לך כי לא טוב לך. כשאתה מכריח, זה נקרא אל תדחוק את השעה. כל הדוחק את השעה, שעה דוחקתו. אל תלחל משהו בכוח. ראית, לא הולך, סע, סע, סע משם, לך! השם מראה לך, לא. מה אתה משתגע? אנשים חושבים שהם חכמים גדולים. רבותיי, יעקב אבינו מלמד אותנו דרך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. ככה אומר ליעקב ליוסף, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, שלקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. שואלים חז"ל, חרבי וקשתי? יעקב אבינו? שבחיר שבאבות, הקדוש והטהור, מתפאר בחרב וקשת, שזה שייך בכלל לעשו, על עשו נאמר לך חרבך תחיה? חרבי ובקשתי, תרגום אונקלוס ניתן בסיני למי שלא יודע, בצלותי ובעותי. מה זה חרבי וקשתי? החרב שלי זה צלותי, זה התפילה. ובעותי זה הבקשה. זה החרב והחנית של יעקב אבינו. ודרך אגב, יש פירוש של בעל מאור ושמש. שהוא כותב פירוש על פסוק בפרשת בלק. שם כתוב, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, ויגר מואב מפני העם מאוד, וכו'. הלכו קראו לבלעם, כל הפסוקים שם. מה זה אומר המאור בשמש? מה הפשט? וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. מי זה ישראל? אשר עשו, עם ישראל. מה זה ישראל? אומר הפשט הוא, וירא בלק בן ציפור אשר עשה ישראל. מי זה ישראל? זה יעקב אבינו. לאמורי אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. אז מה ראה בלק בן ציפור? בואי נה, העם הזה איך מנצחים? בחרבי ובקשתי, בצלותי ובעותי, אומר, וואה, עלינה, מה אני עושה? איך מתגוננים? באו עירה על, על התפילה שלהם, פס, יוריד טיל, מה עושים? מה הלך לחפש? מיסטר בילי, מחפשים את האדמור של הגויים, קוראים לו בלעם המזרום. המשוגע הזה שחי עם אתון ממצד הגאווה. או, הוא יודע לקלל, הוא יודע להשתמש גם בפה, אז הוא מביא מישהו מול מישהו. גויים יודעים איפה הכוח שלנו מונח, אתם יודעים? בלק בן ציפור יודע איפה הכוח שלנו מונח בפה. תדעו לכם שעד עצם היום הזה, ואל תתבלבלו בכלל, ואני אומר את זה באחריות גמורה, כל הגויים יודעים שהכוח של עם ישראל זה בתי כנסיות, בתי מדרשות. אין ספק מזה בכלל. זה ערבים, זה אינדיאנים, זה מי שאתה רוצה.
גויים פוחדים. הנה, היום היה פטירתם של שני הענקים הללו, הרמב״ם ורבי יעקב אבו חצירה. שניהם היו במצרים. שניהם נפטרו ביוטי טבת, שניהם היו במצרים. ביעקב חצירה היה במצרים, וכמו יעקב אבינו, ממש כל מה שעבר יעקב אבינו, והרמב״ם, שם כתוב, לבען רבות מופתי בארץ מצרים, רבות מופתי בארץ מצרים, ראשי תיבות, רמב״ם. מי עשה הרבה מופתים בארץ מצרים? רמב״ם. אתם יודעים מי זה היה רמב״ם? הוא היה הרופא של מלך מצרים. הגאונות שלו היה מפחיד. עבודת השם שלו, עירת שמיים שלו, זה היה פחד אימים. הבן שלו, רבי אברהם בן הרמב״ם, כותב, תשמעו, אנחנו מדברים על עירת שמיים. אנחנו יודעים לך אז מה זה עירת שמיים? כתוב שכשאדם שם תפילין על הגוף שלו, כתוב שתפילין יקראו יראה. וראו כל עמי הארץ כשם אדוני נקרא עליך ויראו ממך לתפילין שבראש. אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, ככה הוא מספר על אבא שלו על הרמב״ם. תשמעו את מילים. אומר, אבא שלי, שהצליח צריך להניח תפילין בבוקר, אני הייתי מניח לו תפילין ביחד עם עוד מישהו, וכשהיינו מניחים לו תפילין, היה נופל ומתעלף מרוב פחד. שמעתם? היינו מחזיקים אותו שלא ייפול. הוא היה נופל. ואנחנו איך מניחים תפילין? אתה, איפה אתה? אתם יודעים מה זה רמב״ם? פעם מישהו הבא לבעל שם אותו, אמר לו הרב, אני רוצה יראת שמיים כמו הרמב״ם. אמר, תגיד, אתה השתגעת? אמר, לך, תפלל. תפלל השם שתהיה יראת שמיים כמו הרמב״ם. אחרי שגמר התפלל, נפל התעלף. התעלף? לא יכל לעמוד מרוב פחד. אמר לו הרמב״ם, נתנו לך מהשמיים יראת שמיים. אמר לו, אבל השם, נתנו לך מהשמיים יראת שמיים של הרמב״ם, שהיה הולך בשוק. אם לא נתנו לך יראת שמיים של הרמב״ם, התפילה היית מת באותו רגע, לא היית מתעלף. אתם לא יכולים להבין. אנחנו חושבים, רמב״ם, כן, רמב״ם, בית חולים, רמב״ם. הלו! ראשונים כמו מלאכים, אין לנו מושג, רבותיי, מי זה ראשונים, מי זה רש, ברמב״ם, ריטווה. אין לנו מושג בכלל. אין לנו מושג, רבותיי, בתפיסה של המוח שלנו, מי היו האנשים הללו. אתם יודעים, מסופר על חתם סופר שפעם היה יושב בסיור. חתם סופר, היה ענק שבענקים, רבי משה סופר. גדול בענק. יושב בשיעור, והוא פתאום עם התלמידים, שהוא נותן שיעור, היה לו איזו קושיה גדולה לרמב״ם. הוא יושב שעה, שעה וחצי, וכל התלמידים יושבים ולשים לתרץ תירוץ, שעתיים! אחד התלמידים אומר, בסדר, אז הרמב״ם טעה. הרמב״ם היה גם בן אדם, לא? אז הרמב״ם טעה, מה קרה? מה אתה עכשיו מחפש? טעה! חתם סופר, דפק על השולחן. חמור! חתם סופר אומר חמור? לא מסתדר לתלמידים, אבל מי יפתח את הפה לשאול למה? אבל אחד התלמידים היה נועז, אמר לו, רבנו תוראי וללמוד אני צריך. איך הרב אומר לו חמור? אמר לו, אני לא אומר שהוא חמור, אני אומר חמור חמורותיים. אה? עוד יותר גרוע, למה? אמר לו, תראה, יש גמרא במסכת שבת. שם כתוב, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים ולא כמו חמורו של רבי פנחס בן יאיר, שלא היה אוכל דבר שאינו מאוסר. מה? מה זה אם ראשונים כמלאכים? מה זאת אומרת אם? אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. מה זה אם? הם ראשונים ומלאכים או בני אדם? אומר לך, אדם סופר, הפשט הוא כזה. אם אתה רואה את הראשונים כמו מלאכים, אם אתה מסתכל על הרמב״ם כמו משהו, וואו, מי יכול להכיל מזה רמב״ם כמלאכים? סימן שאתה בן אדם. אבל אם אתה חושב שהראשונים הם בני אדם, כמוני כמוך, סימן שאתה חמור, ואפילו כמו החמור של רבי פנחס בן יאיר, שאפילו דבר שאינו מאוסר לא היה אוכל. אתם יודעים מה שזה? זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין מי זה רמב״ם. צריכים להבין, לא יכולים להבין בחיים. זה שאתה מבין שאתה לא מבין, זה כבר מעלה גדולה. להבין שאני לא מבין. מי זה רבי יעקב אבו חצירה? מי זה האנשים האלה? בתי אלה האנשים היו במצרים. והראו לעולם מה זה תורה. והראו לעולם מה זה קדושה. וכולם היו יודעים מה זה גדולתם, קדושתם, והיו מעריצים אותם. היו גויים באים לבקש, גויים באים לבקש מרבי יעקב אבו חצירה שיעשה להם משפט. היו סומכים על הדעת שלו ועל הקדושה שלו, היו פוחדים מהם פחד מוות. היו יודעים שהמילה שלהם זה מילה. הקדושה שלהם מפחידה. היו נותנים מבט, מבט בבן אדם, מייבשים אותו. זה אנשים, רבותיי, שדבוקים בשם יתברך. שכל המוח שלהם היה יום ולילה איך להתפלל לשם, איך לעבוד את השם. כל פעולה שלהם הייתה קשורה עם הקדוש ברוך הוא.
אין להם פעולה, אין להם הזזה של יד, הזזה של האף שלהם, לא הייתה זזה בלי רצון השם. כל כולו כמו מלאך. ובעולם הזה, בגוף, אבל ראשו מגיע השמיים. ובעולם הזה בגוף, אבל בתכלס הוא בעולם הבא, הוא לא פה. וזה רבותיי צריך, אנחנו צריכים כל אחד מאיתנו לדעת. אתה רוצה להצליח בחיים שלך אח שלי? ואל בינתך אל תשען, אל תסמוך על עצמך. אל תסמוך על הדעת שלך, תתייעץ, תתפלל, ותדע לך שבאשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, זה צלותי ובאותי. זה התפילה. ואפילו בלק בן ציפור מכיר בזה, ואפילו הגויים יודעים את זה, בלק ידע את זה אז, לכן גם הגויים שלנו, כמו שאמרתי לכם, יודעים את זה, והם יודעים מה כוחם של עם ישראל. והם יודעים שאנחנו, כשאנחנו עוסקים בתורה, הם מפחדים מאיתנו. וכשרואים שיהודי מתנסה להיות דומה להם, הם מזלזלים בו. והראשון שישנה אותך בגלל שאתה מנסה להיות דומה לו זה הגוי. זה טבע שהשם יטביע בהם. זה הטבע שהשם יטביע בהם. שהם שונים יהודי שמנסה לחכות אותם. וזה אמרתי לכם פעם, ימח שמו ויאבד זכרו הרשע, הצורר הנאצי, ימח שמו היטלר, ימח שמו ויאבד זכרו, שחקו עצמותיו בקבר. הוא הנבל המרושע הזה אמר ככה. הרי אתם יודעים שהוא החמור הזה היה בן אדם שהוא היה הומלס, הוא היה שם ברחובות, היה שם הספסלים זה. הוא היה כלום, הוא היה בכלא. מי היה מאמין שזה פעם יהיה מנהיג של גרמניה? בחלומות בלילה. שהוא התחיל להקים את המפלגה הנאונאצית שלו, ימח שמו ויאבד זכרו, נערו אחרים, אנשים אחריו כמו זבובים. זבובים! ואיזה מפלגה, וזה צוואר תאוצה בצורה. הוא היה יודע לדבר המנובל הזה, ולסחוף אחריו אנשים בכושר הדיבור שלו. אתם יודעים מה הוא אמר? אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, יש לו ספר שקוראים לו מי קמפ. מה זה מי קמפ? היומן שלי, הוא כתב את היומן הזה שלו, באיפה? בתוך הכלא, החמור הזה. כשהוא היה בכלא הוא כתב את זה. מה הוא כתב ביומן שלו? מי היה מורו ורבו של המשוגע הזה? בשנאה ליהודים? זה היה? אנשים שומעים יצירות, כל מיני יצירות של כל מיני קומפוזיטורים. קומפוזיטורים, קומפות. מי זה? וגנר, באך, מוצרט. אתם יודעים מי היה וגנר? מורו ורבו של היטלר בשנאת יהודים. לא היה שונא ישראל כמותו כמו וגנר הזה, מה שמו ויאבד זכרו. והיטלר אומר ככה, לא היה לי, תשמעו ביומן שלו, לא היה לי, הייתה לי שום בעיה עם היהודי האותנטי, עם הפאות והזקן והתפילין והזה. הכל היה בסדר. הכל בסדר. אתם יודעים מה הכי הרגיז אותי שישניא אותי יהודים עליי? תקשיבו טוב. מרגע שהחלה האמנציפציה, מי שלא יודע מה זה האמנציפציה, זה אומר זה שוויון זכויות. כשהתחיל שוויון זכויות בגרמניה, זה התחילו הצרות שלנו. עם ישראל התחילו לקבל שוויון זכויות, אז התחילו להיכנס לחלונות הגבוהים, יהודים חכם. טק, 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 הגיעו לכל החלונות הגבוהים, בממשל, הכל, הכל יהודי. אומר, אז התחלתי לסנוע אותם. מה זה? איך הם בתוך אצלנו? אני ממשיך. ואחר כך מה שהרתיח את דמי ביותר, אתם יודעים את התקופה, מה היה? השכלה, תקופת ההשכלה. אתם יודעים מה זה תקופת ההשכלה? אנשים התחילו להיות חכמולוגים, התחילו לעשות צחוק מהתורה, התחילו לעשות כל מיני קושיות ותירוצים, והתחילו פתאום לא להניח תפילין, ושבת מתפעלים בית הכנסת כמו רפורמים, הגברים ונשים ביחד, מביאים אורגן לבית הכנסת, פסנתר, ואישה עולה לתורה, ואישה שרה, בית משוגעים בקיצור. בית משוגעים. פעם מישהו סיפר שהיה איזה אחד, הגיע לחוץ לארץ. אז אומר, איפה הרב פה? אני רוצה לשאול אותו שאלה. מי זה רבי? הוא רבי. רבי, הוא לא שם. המזרובים האלה, אומרים לו רבי, אבל מה זה היה רבי? אז זה היה רב רפורמי. עכשיו הוא דופק בדלת, הוא רוצה שחשב כאילו לשאול, איפה הרב? פותחת לו את הדלת אישה בר מינן. השם יצילנו איך היא נראית. אומרת לה, אני אשתו של הרבי, רבי עוד מעט יבוא. אשתו של הרבי, זה רבי או פופאי, מה זה זה? נהיה כבר לילה, ליל שבת. פתאום חושך הרב מגיע עם אוטו. אז הוא כבר הבין מה הולך. הוא רואה רבי, מה זה רבי? זה פופאי זה, זה רב רפורמי. אז הוא עולה במדרגות, הוא אומר, או, הלו, הלו, דה רבי, גיצ'אבס, גיצ'אבס, תשמע, אתה כבוד הרב, תירצת לי קושייה גדולה.
היה לו בית מפואר, איזה וילה, משהו פלא. הוא אומר לו, עכשיו אני, היה לי קושייה גדולה, כתוב הפסוק, ואיש שם לגוי גדול, עצום ורב. לא הבנתי איך גוי יכול להיות גם עצום וגם רב. רק עכשיו הבנתי איך זה יכול להיות. גם גוי, גם גדול, גם עצום וגם רב. זרוב על כל המוח. אתם מבינים? גוי גדול, עצום ורב. טוב. אז זה נורא והיום. זה דברים שהדעת לא סובלת אותם. אז כל הרפורמה הזאת התחילה מתקופת ההשכלה. זה לא התחיל ביום אחד. רפורמים וקונסרבטיבים ומדרובוניסטים. אני יודע, כל המשוגעים האלה. זה לא התחיל ביום אחד, זה התחיל מההשכלה. תשמעו מה אומר היטלר, יימח שמו ויאבד זכרו. מה שהגיע לי עד פה והחלטתי לעשות את הפתרון הסופי, שדיינו לגמור על עם ישראל, יימח שמו ויאבד זכרו, זה כשראיתי את החוצפה שלהם, שבבית הכנסת שלהם בליל שבת, תקשיבו טוב, הם שרו את שירי השבת שלהם עם המנגינות של הכנסייה שלנו. שמעתם? מה הם רוצים לעשות? היהודים מנסה להיות דומה ביותר. זה כבר הגיע לגוי עד פה. לכאורה, הגוי היה צריך להיות מבסוט. או, הם נהיו כמונו. הקדוש ברוך הוא עשה בעולם דבר שיהודי יהיה לו תקנה. תמיד הגוי יזרוק אותך החוצה. מה כתוב שם? השם נתן תורה על הר סיני. שואל את הגמרא במסכת שבת, למה קוראים להר סיני הר סיני? מה אתה אומר? בגלל שנעשו בו ניסים לישראל. מה אם ככה צריך לקרוא לו הר ניסי, לא הר סיני? אומר את הגמרא, מפני שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. מה פירוש? איך שקיבלנו תורה, אומות העולם התחילו לשנוא אותנו. במה? אם תנסה להיות דומה לי, אני אשנא אותך. זה מתנה. למה? כי זה מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה תיקון לעולם. כשברגע שיהודי נסה להתרחק, הגוי ייתן לך בעיטה, יחזיר אותך חזרה הביתה. הוא יבעט בך. היטלר בעט בנו. ועוד איזה בעיטה עם מה, שמו ויאבד זכרו. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הלו, אתה יהודי. הלו, אתה בן של מלך. לא ככל הגויים בית ישראל, אתה מישהו אחר. אתה שונה במהות שלך. זה לא אני והוא אותו דבר. הוא גוי, אני ביהודי, זה לא משנה, זה כמו סקנדינבי ואני יודע מה צרפתי. לא, זה לא סתם שתי אומות. זה אתה משהו אחר, אתה מהות אחרת. בנשמה שלך אתה אחר. נכון שיש לך אותו מידיים ואותו כביכול, אותם ידיים ואותו אב ואותו פה, אבל זה לא אותו דבר בכלל. המהות שלך היא אחרת. פנימיות שלך היא חלקת שנשמה שלו נפש בהמית. ולכן תדע לך, ידידי, הכוח שלנו זה לא כמו הכוח שלהם. אצלם זה היה לך הרבה חד תחיה. אבל אצלנו זה התפילה. התפילה, ואתה צריך עצה, והעצה מקבלים ממנו. ותקננו בעצה הטובה מלפניך. ותקננו בעצה הטובה מלפניך. אם לא מתפללים, זה לא טוב. אם עושים פעולה בלי להתפלל, זה לא טוב משני בחינות, כמו שאמרנו, אחד. לא התפללת, אז הפסדת את סייעתא דשמיא. שתיים, התפילה עוזרת לך שלא תבוא לידי כוחי ועוצם ידי. אחרי שהצלחת, אתה יודע, השתבח שם מולה, הוא עזר לי. גם אם התפללת ולא הצלחת, אתה יודע, השם אמר לא. וזה לטובתי. ואתה קונה פה אמונה. תפילה מקנה לאדם אמונה. פעם היה סיפור עם בעל שם טוב הקדוש. סיפור מביא. היה, הבעל שם טוב הקדוש היה מאוד מאוד נזהר ביין שלו לפסח. להכין יין מיוחד לפסח. איזה הכנות, איזה זה, היה שולח אחד התלמידים שממש 30 יום יכין את היין בשיעוסי העידור. יש יין שנקרא יין נסך. יין נסך מהתורה זה שגוי הכניס את היד שלו לתוך היין ושכשך בו וכיוון לשם עבודה זרה. זה יין שעשו מדאורייתא אפילו בענה. יש יין שנקרא סתם יינה. מה זה סתם יינה? גוי שמזג לך כוס יין, אסור לך לשתות את זה משום סתם יינם, שזה אומר, משום חתנות. אם אתה תשתה עם היין של הגוי, זה יבוא לידי חתנות. גזרו על פיתם יינם ושמנם משום בנותיהם. כך גמרא מסכת עבודה זרה. לא משנה, לענייננו. אז יש, אחד החומרות שיש, שלא רק שגוי לא ייגע ביין, על פי הקבלה יש חומה שגוי גם לא יראה את היין. אם הוא ראה, הוא גם פסל אותו. גוי לא יראה יין אפילו. איפה לא יראה? אם הוא רואה אותו דרך בקבוק זכוכית, כתבו הפוסקים, זה לא בעיה. שלא רואה אותו גלוי. דהיינו, אם אני מוזג והוא ראה את זה באוויר, או שהוא יסתכל לתוך החבית, הלך כל היין. איזה חומרות. אבל שם טוב כל החומרות האלה. אומר אחד תלמידים שלו, אתה הולך להכין לי יין? רב, אני הולך. הוא הלך. והכין את היין. ועם כל החומרות, ועם כל הזהירות, וסגר חלונות, ובחוש, ואל תשאלו, פלא פלאות. הצליח. העמיס את היין על חביות, וכל הלב שלו מתרונן משמחה.
עכשיו אני בא לרבא, ואני מביא לו את החביות, ואז הרב יהיה שמח, בטח ישברך אותי, ומה לי יותר ברכה גדולה מזה שהרבי ישמח, שהבאתי לו יין לפסח, מהודר. אבל השמחה שלו לא הייתה מדי, לא ערכה הרבה זמן. מה קרה? בדרך, עוצר אותו אחד מהרוסים. ואז בזמנם היה אסור לעשות יש, יין שרף, דיינו, ערק, וודקה, קוניאק. אז הוא אומר לו, מה יש לך בחבית? וודקה? וודקה? לא, וודקה, ימזרוב, יין. בודקת? הוא אומר, לא בודק, עזוב אותי, תיגש, יבוא, יפתח את זה עכשיו, והלך היין. אין עם מי לדבר, זה פתח, זה לא רק פתח, והסתכל, הכניס את המקל ועשה ככה. שכשך. הלך כל היין, עבודה של חודש, הלכה לפח. זה התחיל לבכות. אומר, למה בוכה? יין פה, לא לוקחת את הכל, וזה מה, שמחה שהשם ייקח אותך, לא את היין. עלה להגלה, הגיע לבעל שם טוב, והתחיל לבכות. רבי, הושיע, רבי, עשה, איך יכול להיות דבר כזה? פה לא, רבי, הלך היין, אה? רבי יודע, הלך היין, אה? אתה יודע למה הלך היין? למה הלך? זה באתי לשאול את הרב. מה הוא הרב? תגיד לי, עשית את זה עם כל הידורים? כן! כל הידורים, כן, בטוח שמחסרת אף אחד מהם, לא, הרב, אפילו מה שאתה, אפילו מה שלא כתוב עשיתי. כל הידורים, הוא שואל אותו עוד פעם, כן, אתה בטוח? אומר לו, תגיד לי, אתה התפללת לפני שהכנת את היין, שהשם יעזור לך שזה יצליח? לא. אומר לו, אז בבקשה, קיבלת תשובה. למה לא התפללת? כמה זה צריך להתפלל? זאת אומרת, אתה יכול ללכת לעשות משהו הכי טוב, אפילו שאתה עושה את בר מצווה. פלל השם. פלל השם. אפילו משהו נראה לך פשוט. לפעמים דבר הכי פשוט מסתבך. פלל. אין פשוט. אין פשוט ואין מסובך. לפני הקדוש ברוך הוא הכל פשוט. תתפלל. תתפלל. תדבר. תבקש עצה טובה. נראה לך עסקה הכי טובה בעולם. מי אמר לך, אולי זה תומן בחובו איזה עקיצה הכי גדולה שיכולה להיות בטבל? אתם יודעים כמה אנשים היו בטוחים שיכולים לעשות את עסקת חייהם? וזה באמת הייתה עסקת חייהם. זו עסקה ששינתה להם את החיים מקצה לקצה, הפכה אותם לעניים. פלל. תקן אותי בעצה טובה מלפניך, ריבונו של העולם. מה אנחנו מבינים? העולם הזה, רבותיי, העולם מלשון העלם. הכל נעלם פה, שום דבר לא ברור. אז על מי אתה סומך? בלבינתך אל תשען. יעקב אבינו אומר לי, יוסף, דע לך, אני, אין לי את הבעיה הזאת. שמתי את הידיים, חבר לך לנסות להזיז אותם. אני מתפלל ואני מחובר, ואני יודע בדיוק איפה אני שם את הרגל שלי. אני מניח את הרגל בדיוק על המקום הנכון. השם מנת חלקי וחוסי. אתה תומך גורלי, אף נחלת שפרה עליי. שמעתם במה דוד המלך אומר כשברו? אתה מנת חלקי וחוסי. אתה מנת חלקי וחוסי. אתה מכוון אותי. אתה מכוון אותי. אתה תומך גורלי, אתה לוקח אותי לגורל שלי. אף נחלת שפרה עליי, לקחת אותי לחלק הטוב, כך אומרים חז"ל. למה? מה, יש לו פריבילגיות לדוד המלך? לא, דוד המלך כל הזמן מתפלל. מה זה ספר תהילים? מי כתב אותו? דוד המלך כתב אותו על כל המאורות שלנו בחיים שלו. וכל הזמן הוא היה מתפלל. צרה ויגון אמצא, ושם אדוני יקרא. כל זה שישועות עשה, שם אדוני יקרא. גם שישועות הוא מצא, הוא קרא לשם, וגם שצרה ויגון, גם קרא לשם. הוא כל הזמן דיבר עם הקדוש ברוך הוא. האמת שהבן שלו מת, למנצח על מות לבן מזמור לדוד. מה אתה שר שהבן שלך מת? הבן שלו רודף אחריו להרוג אותו, למנצח ברוכו מפני אבשלום בנו. מה אתה שר שהבן שלך רודף אחריך? הוא שר! מזמור לדוד, מה אתה עושה מזמור? הבן שלי רודף אחריי, לי, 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 מה אתה שר? הבן שלך רודף עד השאר, להרוג אותך, בן שלך! גם שם הוא מצא נחמה. הוא תמיד ידע להבין שהכל זה לטובה מאיתו יתברך. כל מה שהשם עושה זה רק טוב, אבל הכל הזה היה עם תפילה. רבותיי, תדעו לכם, זה האדם הכי מאושר עלי אדמות. אין לו ספקות. אני אומר לכם, מסתכל על אנשים ברחוב, רחמים, רחמים, רחמים. הם מלאי ספקות וספקי ספקות, אין להם משהו אחד שהם עושים בביטחון, כלום, הכל ספק. אתה יכול לראות בן אדם שיש לו, מה, אני הולך לשאול את הרב, הרב אמר לי, הוא הולך בשיא הביטחון שלו. הרב אמר, אני לא יודע כלום. לא יודע כלום. אנשים יש להם בעיה לעשות ניתוח, לא לעשות ניתוח. הוא עושה, עצ'ופלי. יאללה, תעשה.
מה זה? יאללה תעשה, יאללה אל תעשה. מה זה פה? מה זה? הולכים לקצב? פותחים? מה הסכימו מסגרו? מה זה? ריץ' רץ'. מה זה? אצלנו אין דברים כאלה, רבותה. אין דברים כאלה. הולך לרב, אנשים באים לרב חיים קניאבסקי. רב, הרופאים אומרים כך וכך. מה רב אומר? תעשה את הניתוח. אל תעשה. לא צריך. הוא יעבור לבד. מה שהוא אומר? בול. תגזר עומר ויקום לך. אומר, תעשה את הניתוח, באים רואים ישועות, הרופאים שאומרים לא לעשות, הרב אמר לעשות. איך הרב אמר? הרב אמר לעשות, תעשה. ניסים ונפלאות. תראו מה זה. כמה שלווה יש לי איש כזה? בעיה של הרב, הוא אמר. מה אתה רוצה? אני, הרב אמר. אין לו קושיות, אין לו תירוצים, הכל בסדר, הכל. אתם יודעים כמה זה שווה? זה מיליארדים, אין לזה מחיר בכלל. השלוות נפש יש לה מחיר. אתה מתפלא שהיום אנשים... כולם על כדורים. אתה רואה בן אדם, זה לא בן אדם, זה כדור הולך. כולם לוקחים קונצרט, יש להם קונצרט במוח, מסכנים. הוא לוקח, אני יודע איך קוראים לזה, שלא נדע, ציפרלקס. והוא, אני כבר מכיר את השמות שלהם, מרוב שאנשים כל אחד אומר לי, הרב, אני לוקח זה, כאילו זה סוכריה מנטה. פעם שההורים שלנו היו הולכים כל המנטה בפה, היום כולם כדורים בפה. מה קרה? אין להם שלווה במוח. הוא לא יודע לפנות למקום הנכון. הוא לא יודע לפנות למקום הנכון. כשיודעים רבותיי להרים עיניים למקום הנכון ולנקודה הנכונה, ולהידבק בקדוש ברוך הוא, רבותיי מגיעים לשלמות. שלם, יעקב אבינו מיתתו שלמה. איך מיתתו שלמה? ויחי יעקב זה חיים זה, הוא עבר צרות. כל החיים שלו היו צרות ויסורים, מרדפים של לבן, של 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 עשיו, מרדפים, צרות עם דינה, צרות עם יוסף, בא, כמה צרות. ויחי יעקב, הכל טוב. מי שמחובר לקדוש ברוך הוא, רבותיי, הכל בסדר. הוא יודע לקבל את הכל בשמחה. הגמרא מסכת ברכות אומרת, שצריך לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. כך אומרת המשנה. מברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. שואלת אומרת, מה זה כשם? תגיד, מברכים על הרעה וגם על הטובה. על הטובה וגם על הרעה. מה זה כשם? אומרת, מה כשם? אותו דבר. מה זה אותו דבר? כמו שאדם ברך על, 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 על הטובה בשמחה ובטוב לבב, כך גם על הרעה שמברך ברוך הדיין האמת בר מינן, יברך בשמחה. ידע רציני. מה זה בשמחה? אפשר לשמוח בדבר כזה? מי שחי באמונה רבותיי, וכל החיים שלו יש לו דיבורים עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול לברך את זה בשמחה. כי הוא יודע שמה שהשם עושה זה רק הכל לטובה. כל מאן דעביד רחמנא וטב עביד. יש, גמרא מספרת על רבי עקיבא, שהיה הולך בדרך, ולקח איתו רבי עקיבא, בדרך שהיה הולך ביער, לקח איתו תרנגול, חמור ונר. למה? אמר, אני אלמד תורה עם הנר. בתרנגול לקח אותו בשביל שיהיה שעון מעורר, בבוקר העיר אותי לתפילה. וחמור, אח שלי, מה ללכת? יו, יצא לדרך, הגיע באמצע היער, בא ללמוד בארוח, קיבטה לו את הנר. כפרת עוונות. טוב, פחות מי שיעיר אותי בבוקר, בבוקר נלמד תורה. בא חתול, דרף לו את התרנגול. בונו של העולם, טוב. אולי החמור יצא קיה. בא אריה, דרף לו את החמור. מה עכשיו? כל לקחת לי, מה אתה רוצה ממני? כל מה שקרה, מה? גם זו לטובה. גם זו לטובה. גם זו, כל מה שהשם עושה, כל מה דוד החמנה את אבא בין, הכל טוב. מה יכול להיות טוב, תגידו לי את זה. קחו לו את הכל. בבוקר, מה קרה? הוא רואה שהעיר הסמוכה, ממש קרובה ליער, שהוא היה צריך להגיע אליה, היו שם שודדים. ורצחו את האנשים, וטבחו, ולא חמלו, ולקחו את כספם וברחו. אמר רבי עקיבא, עכשיו אני מבין. אם היה לי נר, והיה דולק, היו רואים אותי, היו באים הורגים אותי גם. אם היה תרנגולת זה קוקוריקו, היו באים לוקחים אותי גם. החמור היה נוער, השם לקח את כולם, והשאיר אותי. אתם מבינים? כל מן דוד רחמנא לטב עביד. כל מה שהשם עושה זה רק טוב. היי, בעיניים שלך זה נראה לא טוב? אוקיי. אז ימלא שיחוק פינו. ולשוננו רינה. אז ימלא שיחוק פינו, אומרים חזל לעתיד לבוא, כולם יצחקו. למה? אתה תסתכל אחורה ואתה תגיד, וואי, הכל היה טוב. באותו רגע חשבתי שזה רע. זה היה ממש מצוין. מעולה. אתה לא הבנת את התמונה.
אתה קראת את התמולה לא נכון. רבותיי, מי שרוצה להגיע לשלוות נפש ולהצלחה בחיים שלו, זה תפילה. זה עצה, ותקננו בעצה הטובה מלפניך. העצה זה מהבורא, ועל ידי שליחיו של הבורא, שזה גדולי תורה. אני שואל את הרב, סליחה רב, סליחה מן הספק, גמרנו. אני תמיד אומר לזוגות שמתחתנים, למה אתם מסתבכים? אני לא מבין אתכם. אם היה שירות כזה בעולם החילוני, הוא היה עולה מלא כסף. יש לכם בעיות? למה אתם מתווכחים ביניכם? את. יש לנו צד שלישי, הרב. הרב, אשתי אומרת ככה, אני אומר ככה. מה הרב אומר? הרב אמר, לא, אני לא את. מה הרב אמר? זה מניע. פעמים יצא כמוך, פעמים כמוני, אבל הרב, הוא דעה שלישי. אין לו, הוא נוטרלי, הוא לא זה. אז היה כאלה, שאתה באמת רואה אותם, אבל יש להם שלווה. הרב, מה הרב אומר? טוב. הרב, מה הרב אומר? אבל יש קטע שלפעמים זה יכול להיכתב בו. שמאבדים את האמונה, ויאמינו בשם ובמשה עבדו, צריך להאמין גם בצדיקים, להאמין ברב. הרב אמר, נגמר. יש כאלה שזה בסדר, תקופה, פתאום האישה אומרת, לא! נחליף רב! מה זה להעליף? מה זה גלגל ספר? למה? הוא תמיד לטובתך. או הבעל, הוא תמיד לטובתך. מי שאומר דבר כזה, חושב שהרב זה בדרום. מה, הרב נורמלי, הוא הולך לצד מסוים, מה, הוא משוחד חלילה? מה זה השטויות הללו? הרב מסתכל נקודתית, עניינית. יכול להיות שכמה פעמים זה באמת יצא לכיוון של הבעל. פעמים, הפוך, יכול להיות כמה פעמים לטובתך. אבל האמת יורד דרכו. אין לי עניין לבוא... להגיד כמוך או להגיד כמו, אני לא מנסה למצוא חן בעיני אף אחד. אני צריך לנסח את זה בעיני אלוקים, ואדם. אני מחפש להגיד מה שאתה רוצה או מה שאת רוצה, מה שהאמת, מה שהשכן, מה שהשם יתברך נותן, זה מה שצריך להגיד לך, זה מה שאני אומר. קבל את האמת ממי שאמרה. אבל אתה צריך להיות האדם, להכשיר את עצמו, להכין את עצמו להיות אדם אמיתי, ולקבל את האמת. ולקבל את האמת פירושו של דבר, כמו שאמרנו בהתחלה, גם אפילו אם התפללת ולא עלת התפילה כביכול לשיטתך, אז כשתפילה כן התקבלה. התקבלה התפילה. אתה יודע, התשובה הייתה לא. ואין תפילה שהולכת רק עמדה לך, אותה תפילה שהתפללת, השם ישמור לך אותה לזמן אחר, שתצטרך משהו אחר, אתה תקבל ישועה בזכות אותה תפילה שהתפללת אז. אין משהו שהולך לריק, תדעו לכם, אין דבר כזה, אין. אין העדר ברוחניות. רוחניות, משהו קיים, הוא נשאר ככה. הוא לא זז. אותה תפילה שהתפללת לכאורה עכשיו, היא לא עזרה, היא כן עזרה. אתה יודע מה היא עזרה? שלא תקבל את מה שאתה רוצה, כי זה לא לטובתך. אבל אותה תפילה עומדת ומחכה לשעת כושר, ואתה תקבל משהו אחר בהמשך הדברים, על ידי, תקשך העניינים, על ידי אותה תפילה שהתפללת אז. כך כתוב, שימה דימתי בנודיך. מה זה נודיך? זה נוד, זה כמו חמד של אור, השם שומע בפנים את כל התפילות, ומשתמש בזה בזמן שאתה צריך אותה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. החלטה צריכה להיות החלטה ברורה. קודם כל, ההחלטה הראשונה צריכה להיות לנו זה, בלעדיך אין לנו מלך עוזר ומושיע. כמו שאומרים בנשמת כל חי. בלעדיך אין לנו מלך עוזר ומושיע. אין מישהו שיכול לעזור לי. רבותיי, ידעו לכם, אם אדם יחליט בעצמו, בתוכו, החלטה אמיתית, בכל ליבו, שאין בעולם מישהו שיכול לעזור לחוץ מהקדוש ברוך הוא, ברגע זה הוא מקבל ישועה. זה נקרא ביטחון גמור ושלם. אחד שבוטח בקדוש ברוך הוא ביטחון גמור ושלם, השם חייב, כך כתוב המילים הללו בחז"ל, חייב לעזור לו. שמעתם? חייבת את הקדוש ברוך הוא לעזור לך. אין עוד מתוודו. אני לא מאמין בכלום. רק אתה יכול לעזור לי. לא ההוא, ולא ההוא, ולא אף אחד לא. רק הוא. ברגע הזה, הגעת לשיא. כל עוד יש לך בראש שלך אפילו איזה משהו הכי קטן שאתה חושב שיש עוד מישהו שיכול לעזור לך, אתה בבעיה. יהיה הסיפור עם הבעל שם טוב הקדוש. ופעם, בא אליו איזה מישהו, אמר, רב, אני צריך לתן את הבנות שלי, אין לי כסף. אין לי כסף, אני מרוד הבן אדם. אין לי פרוטה לפורטה. מה אני אעשה? אמרנו, נותן לך מכתב לאחד התלמידים שלי, בעל שם טוב זה, הוא נותן מילה לתלמיד שלו, הוא גם ימכור את הבית בשביל להבין לך. בעל שם טוב נתן מילה, הוא עושה. נתן מכתב, אמר לו, לך עם המכתב הזה לעשיר פלוני, תגיע לשם, תתקבל סידור מלא. אוקיי? הוא אבסוט, לוקח את הפתק, מחזיק אותו כמו צ'ק. זה צ'ק, זה בעל שם טוב. שמים את זה אצל הצדיק, אצל העשיר, ואתה מקבל חבילות.
זה ילווה כסף לנסיעות, מה אכפת לי, אני חוזר עם כסף, אני מחזיר לו. נסע, חתיכת דרך, 3 ימים הוא רק נוסע. מגיע לבית של העשיר, דופק. כן, שלום עליכם, כן? מי אתה? פותח לו המשרת, אומר לו, אני, אבל שהוא הרב, יש מישהו בא, שהוא תכניס אותו, תכניס, הוא נכנס. מושיב אותו, כן, שלום עליכם, מה שלומך, איך אתה מרגיש? כן, תאכל משהו, תשתה, אחר כך נדבר, הוא אכל, שתה, נח. כן, פתח פיך. מה? אמר לו, יש לי בשכרה מכתב, הוא מכתב מהרבי, או, השם יברך אותך, הוא פותח. טוב. מה טוב? טוב, הרב כותב שאני צריך לעזור לך לחתונה, הוא מכניס יד לכיס, נותן לו 20 שקל, שיהיה בהצלחה. על הנסיעות עלו לי יותר, 20 שקל. הרב אמר סידור מלא, זה סידור מלא, הוא סידר אותי לגמרי זה. כל הדרך עד פה, נותן לי 20 שקל. אמר לו, תראה, מה 20 שקל? אני באתי. אמר לו, חמודי, אני עזרתי לך, עשיתי מצווה, תשגע לי את המחיה. בדלת שמה, תשתובב, תתחיל ללכת. בואו נה, זה קשוח. אמר לו, יא חביבי, אתה חייב לעזור לי. תראו את הדלת, בבקשה תצא. הוא יצא החוצה, הולך ובוכה, הלוך ילך ובכו. אמרו של עולם. באלוהים זה עשה חיל ושם תשועת אדם. שאתה בחשיבך לעד, אל תפתחו מדינים, ילדה שירה תשועה. רשע, מלא כסף ולא רוצה לעזור לי. אפילו מכתב של בעשיב אתה לא עוזר לו. הוא הולך, הולך. חצי שעה הוא רק הולך ברגל. פתאום הוא שומע רעש של קרקרה וגלגלים. שתי קרקרות מגיעות. מי יוצא מהקרקרה הראשונה? עשיר. רבי יהודי, תעלה לעגלה! עזוב אותי! תעלה לעגלה. טוב. מה אתה רוצה? אבל מה זה מה אני רוצה? כל שתי העגלות האלה שלך. סדינים, קריות, אוכל, זה, זהב לקלה, כסף, הכל פה. אז למה ככה עשית לי? אמר לו, תראה, אני ראיתי אותך שאתה באת מהבעל שם טוב. והבנתי שאתה סומך עליי ב-100%, היית מבסוט, סמכת על הפתק. אתה מאמין בי? לא יותר לך כלום. יצאת בכית, מה עשית? מה אמרת הקדוש ברוך הוא? אני לא סומך אף אחד, רק עליך. עכשיו אני יכול לעזור לך. זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני מביא לך את מה שאתה צריך לקבל. מה אתה סומך על בני אדם? אתה בא אליי, יש לי פתק מהבעל שם טוב. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, הבעיה שלנו היא שאנחנו רואים בני אדם בתור איזה אחד שיכול לעזור לנו. רבותיי, אין אחד בעולם, צריך להחדיר את זה לראש באמת. האמת ואמונה, זה ממש ככה. אין מישהו שיכול לתת לך כלום. אף אחד לא יכול לתת לך דבר, כלום, שום כלום. יש רק אחד שיכול לתת. איך הוא ייתן? כמובן, לא ירד לך מפה מהתקרה, יהיה יד ותיתן לך. אמור, הרבה שליחים למקום, הוא ישלח מישהו שישלח לך מקודש ומציון לסעדקה, כן? אבל תדע לך דבר אחד, כולם שליחים של הקדוש ברוך הוא. וברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אם השם ירצה, אפילו האויב שלך יבוא ויתן לך. השמיים הם הגבול. הכל מתחיל ונגמר בקטע הזה של אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי וקשתי. אז הידיים בטוחות. ששמתי אותם על משהו, זה ב-100%. אני לא אזיז אותם. אני יודע בוודאות שאם הרב אמר כך, אם השם אמר לי כך, אם זה היצע שקיבלתי, אין לי לזוז מלא מילימטר, אפילו שאני רואה עכשיו ערפל בכל הדרך. איפה נמצא האלוקים? אל הערפל אשר שם האלוקים. שם נמצא הקדוש ברוך הוא. במקום שאתה רואה חושך ואתה לא מבין מה הולך. הלו. תלך עם הקדוש ברוך הוא. יד ביד. עם ישראל הלכו עם הקדוש ברוך הוא במדבר, במקום שאין שם כלום. הלכו עם אמונה. אנחנו קוראים את זה ככה בתורה, כן, עם ישראל, מצרים, הלו, תגיד לי. אנשים אומרים, יבוא המשיח, יבוא המשיח. סלח, אני אשאל אותך שאלה. משה רבנו זה המשיח? כן. מה זה משיח? גואל, הוא גל את עם ישראל במצרים? כן. כמובן שהוא שלוחו של מקום. אתם יודעים על איזה דרגה של אמונה מדובר שם? מדובר שם על 2.5 מיליון איש בדרך בגדול, אנשים, נשים וטף ביחד עם ילדים. כל אחד יש לו כל שנה 6 ילדים, תעשו חשבון. כל אחד כל שנה הולד לו 6. 10 שנים יש לך 60 ילד. תחשבו באיזה דירה הייתם גרים. 4 חדרים, 5. אתה נמצא במצרים. פתאום בא לך משה רבנו, אתה עם תינוקות קטנים, 6 קטנים, 6 בגיל שנה, 6 בגיל שנתיים, 6 בגיל 3, יכול להרוס אותם בקופסאות. מה משה אומר להם? חבר'ה, יוצאים ממצרים.
נוסעים במצרים, כל אחד יש לו בית, יש לו עניינים, יש לו... לאן? נראה. מה זה נראה? יש לנו פה תינוקות, זה... הולכים למדבר. אף אחד לא שואל למה, כמה, מתי, איך, אתם יודעים איזה מונה מדובר פה? אמר, תגיד לי, אם יבוא המשיח היום ויגיד לכל אחד, תשאיר את העסק שלך פה, תגיד זה, בוא אחריי. לאן? למדבר. אתם יודעים מה יגידו לו? אדוני המשיח, תמשיך, אנחנו נעקוף אותך. מי יבוא? מי? אתם יודעים איזה מונה מדובר פה? אבל אתם הולכים למדבר, הם מגיעים למדבר, אין שם קניון. אין שם אפילו קיוסק לקנות סיגריות. אין כלום. אתה רוצה קולה, שתי מים. אין כלום. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. כמה זמן היו במדבר? שבוע? שבועיים? שנה? שנתיים? 40 שנה. אם תגידו למישהו ללכת למדבר לטיול 5 ימים, אני מתערב אתכם, המדריך טיולים הזה ימצא את המוות שלו באמצע הדרך. ירגו אותו. מה עשיתם במדבר? 40 שנה. רבותיי, עם שלם, 40 שנה במדבר, נחש, שרף ועקרב את צמאון אשר אין מים? מה זה? מן מהשמיים, בעירה של מרים, אתה מתקדם? בעיר הולכת איתך. תראיתם פעם דבר כזה? בעיר המתגלגל, הגמרא קורא לזה. אתה הולך, זה, הסלע הזה, נוסע איתך. וכל הזמן יוצא מים, זה לא אנשים חושבים בעירה של מרים, יוצא מים כמו המזרקות האלה שעושים לי יופי. בעולה, זה מים שצריכים אנשים להתקלח, וזה 2.5 מיליון בני אדם, זה לא בדיחה, זה לשתות ולהתקלח והכל. באמצע המדבר, מאיפה זה בא? מן מהשמיים יום יום. ענני כבוד שמצילים אותך. ענן שמיישר את הדרך. עמוד האש, שורף את הנחשים והקרבים, מיישר את הדרך, ממש מעץ. הכל ישר, ערים, גבעות, הכל מיישר, והיה יעקב למישור והרכסים לבקעה, הכל נהיה יפה. מה זה? עמוד אש, עמוד ענן, ענן כבוד מסביב. הבגדים שלהם מתגעצים, מתקבסים על ידי העננים, מתגעצים על ידי העננים. שמלתך לא בלטה מעליך, ורגלך לא בצק הזה 40 שנה. אתה הולך במדבר, אין בצקת ברגליים. לא שמו למסיל בשביל פטריות, ולא למסיל בשביל גגזמה. ולא היה להם כלום, אתם מבינים על מה? אין חולי. כל דור המדבר לא ידעו מה זה כאב ראש. אתם יודעים מה זה כאב ראש? לא היה להם. כי מי ששותם בירה של מרים, כוסית. היום, אם הייתי משיג את בירה של מרים, הייתי יודע איפה זה כמו הריגז על שידע איפה זה, בכנרת לדעת איפה זה שנראה כמו כברה שהגמרא אומרת, כוסית? אתה הולך לבית חולים, אתה רואה בן אדם שהרופא אומר, הנה, אתה רואה את המוניטור, זהו, בר מינן, הנה, דקה הוא מת. אני נוגע לו בפה עם מזלף. הוא כאן, מה זה פה? מה אני עושה פה? אין מחלה, הכל נגמר. שתבינו, אין מחלה, אין כלום. מראה של מראה מרפא כל המחלות. אז תבינו באיזה תנאים חיו. בלב ליבו של מדבר, עם התנאים הכי טובים שיכולים רק להיות. מן שיש לך את כל הטעמים שבעולם, בעירה של מרים שמרפא כל מחלות והמים שלו פילי פלאות, ענני כבוד שמגעצים את הבגדים, שמלתך לא בלטה מעליך, אתם יודעים מה זה? אם מישהו נולד במדבר, נגיד בתחילת המדבר הוא נולד, או עד גיל 40, עכשיו שמו לו, אתם יודעים, אוברול, ומכניסים את הרגליים, מכניסים ידיים וסוגרים, אתה רואה אחד בן 40, הבגד גדל איתו, אתה רואה אותו הולך עם בגד של תינוק, עם, אתה יודע, עם הרגליות האלה, מה אתה? בואי נעשה בן 40, תראה איך הוא נראה, מה זה? יש לו פה את השפן הזה, שמו לו פה. מה זה? זה גדל איתי. הבגדים גדלו איתו. מה זה? שוגעים! השם יתברך איתך. השם אלוקיך, עמך, לא חסרת דבר. אתה יודע מה זה לא חסרת דבר? כלום לא חסר לך. אם השם נמצא איתך, אתה לא חסר כלום. אתה יודע מאיפה התחילה הצרות? שהשם לא נמצא בר מינן, שם התחילה הצרות. שהשם לא נמצא לך פה, בראש שלך. בראש מעייניך, כל הזמן השם מולי, השם מולי, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מיני בא למות, אני אף פעם לא יפול. בא למות, לא נופל. כל אחד צריך לדעת, אחים יקרים. מי שרוצה להצליח בחיים שלו צריך ידיים חזקות. מה זה חזקות? להחליט החלטה ובום, זהו. איך ההחלטה צריכה להיות? תפילה לקדוש ברוך הוא, ועצה טובה. תקנינו בעצה טובה מלפניך. אז, שתבח שמו לעד, הכל הולך כמו שצריך, על מי מנוחות שנעלני. הכל טוב. ועולם יהיה איתנו, תקן אותנו תמיד בעצה טובה, תקן אותנו תמיד להתפלל אליו, ותמיד להיות קשורים באבא שלנו הגדול והנורא, האבא הטוב הזה, שמחכה רק רק תרים עיניים למעלה, פתח פיך ועמלאו, כזה הוא מתאבה לתפילתם של ישראל, תתפלל, תצעק אליי, עם שפחו לבניו לבבכם,
תתפלל, דבר, קרא אליי, אני פה. הטלפון שלו יזמין 24 שעות, לא הולך לישון, לא ינום ולא ישן. לא יושן, חכה רק דבר איתי. ואנשים עצלנים לדבר מילה עם הקדוש ברוך הוא. הוא מדבר עם כל העולם. דבר איתו, שנייה. אבא, הלו, בוס, כאן דוס. מה קורה איתי? יש איזה יצא משהו? תעזור לי, אני תובע. תבעתי ביתי את היוון, אני לא יכול יותר. אתה תקבל תשובה. אתה תקבל תשובה, אתה לא תאמין. אבל אתם לא תאמינו לתוצאות. לא תאמינו לתוצאות, זה דברים שרואים אותם עיני עינק וחוש. אני אומר לכם, אני כל רגע רואה את הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר איתו, אתה... לפעמים היה לי מצויות פה בחורים, נוסע איתם למקומות שאין סיכוי בגלובוס, בדמיון גם להשיג חנייה באזור הזה. איך שאני מגיע, טק, אני מקבל חנייה. הם מתפעלים איך זה. הם לא יודעים שכבר בדרך אני אתפעל לקדוש ברוך הוא. ממש העולם, אתה יודע, האזור הזה שאני מגיע לשם. אין שם חניות. לא סדר לי חניה, ראשון, בבקשה עםך. אני מגיע, טק חניה. שאלו את נתן, זה הגבוה. בני ברק. בני ברק, זה אין חניה ביום. בלילה, זה אין מקום ללכת. זה לא חניה. אין, אתה לא יכול לחנות עם הגוף שלך גם. ואני מדבר אתכם על האזור הכי מסובך בבני ברק. הכי מסובך. זה רחוב אחורי ששמה... חונים... אם אין מקום אחד, חונה על השני. דוד שלי נפטר, ואני ממהר להגיע לשם, לתת שם דרשה, והייתי צריך ללכת משם לעוד שיעור. עכשיו, הוא יש לו אותו שברו לטראברס, זאת אומרת, איזה גודל? הוא לקח אותנו, ואני אומר, בדרך לקדוש ברוך הוא, שאומר, מה יהיה? אומרים לבני ברק, צריך חנייה, ואני ממהר משם מקום אחר, עכשיו שעה יחפש חנייה? אתם לא מאמינים. מקום הכי מסובך בעולם. מגיעים, טק, מישהו יוצא חנייה לגודל של האוטו שלו בדיוק. נכנסים בפנים, יוצאים, חוזרים, נוסעים. ואני רואה את זה כל הזמן. אני מבקש עם הקדוש ברוך הוא, ואתה רואה מה זה ימלא כל משאלותיך. אתה רואה את זה עיני עינק. אבל אתה צריך רק להתפלל. לא צריך יותר מדי. תפילה, וקבל השם חזק, ויאמץ לימיך, וקבל השם. עוד פעם תפילה. בעולם יהיה איתנו בכל הדרכים, בכל הזמנים, בכל העיתים, בעזרת השם יתברך יוציא אותנו מצרה לרווחה. אפלה לאורה משעבוד לגאולה, נזכה בקרוב לראות פני משיח צדקנו. במהרה בימינו, אמן.